הקלטות, איזה מגניב. זה... היי וברוכים הבאים לעוד פרק של סקייוורס בהייפיקסל. אנחנו כאן עם איתי, עם סופר פרו מקרוי, ואני גיליתי משהו חדש. או יכול להיות שאתם גיליתם את זה, אבל אני לא גיליתי. גיליתי שאני יכולה לעשות כזה דבר. עם הראש שלי. נכון מגניב. שנייה, זה פסק עכשיו. ואני גיליתי שאני יכולה לעשות משהו קצת יותר מגניב, ואני לא זוכר איך בדיוק עושים את זה. שנייה. אני אבדוק. רגע. כן, זה פה. זה, והנה. תראו מה זה עושה. אני אעשה לכם. לאן שאני עוד עורך, אם אתם שמים לב, שנייה. קצת להגיד. פעם ב-80 דקות. רואים 52. אז כאילו, רק רגע אני אחליף אפקט שלוקח פחות זמן. יש את האפקט, זה לא עובד טוב. האפקט זה אפקט טוב, זה של הסוס. כלומר קורה, אם אני יכול אותו, אני הרצפה. אני מנסה לכם את זה שתוכלו לראות. זה פעם פחות זמן, פעם בשנייה. אני עכשיו נזרוק את זה לשם. ראיתם? איך זז לי? כתום, אדום. גם לא יש גלימה, אבל אני גלימה שלא בכלל. קניתי גלימה חדשה. אופה. אוקיי, אז בואו ננסה עכשיו את הוויבר, כנראה זה יעבוד לנו. איך קוראים? בלייז, את הבלייז. כאן במגפיים. עכשיו, אני אראה לכם קודם. טוב, לא משנה, בואו נתחיל את המשחק ואחרי זה נראה לכם. זה לקח הרבה זמן. טוב, אז בסוף הסרטון יהיה לכם מידע להגרלה. פשוט בספיישל 300 סאבים, 30 סאבים, סליחה. יהיה איזה הגרלה יפה כזאת, שאלון ארגן אותה. אז כאילו, אז כדאי לכם להירשם לערוץ. כל מי שבערוץ יכול לתקות אפילו באייפון 7, או הוא קנה לכם מתנות יוקרתיות. הוא קנה לכם אקסבוקס 1, הוא כבר קנה אותם. כי כבר זה הגיע לכם 10 סאבים מתוך 2 סרטונים, אז מה יהיה הקצב שלכם? זה לא ידוע, אבל אני די בטוח שזה קצב מטורף. ואני עזרתי לו, הלכתי איתו לשופינג, או כל מיני שטויות כאלה. אוקיי, אנחנו הולכים למידל. אני קצת השתפרתי בסקייוורס מאז שהתחלתי להיות בערוץ הזה. אני המלך, פיטר. איפה? איזה? וואי, מה זה רק? וואי, יש לי לאגר? אני חתיכת לאגר? רק רגע, אני אעשה לכם שתוכלו לראות את הלוגו של הזה. ככה שתוכלו לראות גם כמה זמן אני מקליט, וזה גם יחסוך לי בלאגים האלה. אני מצלמה בנדקאם כרגע. תוכלו לראות כי אמרתי שהבנדקאם בטוח, גם הסקייפ שלי, זה מקרה שחבר שלי קשור. נעשה הכל. שיגור. רגע, אחרי זה קצת משתלב. חימדתי אותו כמו שצריך. Fire, poison, it's more like poison. אני מקווה שלא יהיה לי לאג לחימה, כי עם הלאג לחימה לפעמים אני יכולה להרוג. טוב, אז השבוע היה את יום הזיכרון יצחק רבין, שהסרטון יעלה זה לא יהיה יום הזיכרון. ואני בבית ספר דמוקרטי, ואני התחלתי להירשם לבחירות מועצת התלמידים. לא, זה לא כזה יכול לעניין אתכם כל כך, אבל נברח ממנו.
פוגע טוב. צרף גרוע. הוא לא רע. צרף. ויפאסנה. טוב. ויפאסנה זה לבריאות. אני חושב שצריך להגיע אליי ככה. אני אכוון את האחבר שלי קצת יותר מהר. הרגתי אותו. אחלה שאני אופיר. הרגתי אחד זה, סמל הוא היה כמעט פול דיימון. אני יודע שהאחרים עזרו לי, אבל בסדר. אז עכשיו יש לי... הסרטון הבא יהיה על עכבר הגיימינג שלי. עכבר סקורפיון. מה קורה סקורפיונים שלי? סתם. זה עכבר מאוד ידוע של החברה. וסתם, החברה סקורפיון היא חברה מאוד ידועה, ואני ממש אוהב את הדברים שלה. הקליינט שלי של סקורפיון, אני לא יכולה להראות לכם אותה, כי המצלמת מסך שלי מאוד באיכות גימור מאוד גבוה, ואני לא מתכוון לשים אותה מתחת לכיסא, כדי שתוכלו לראות את המקלעים. אני חושב שיפגע בי עם ביצים. איזה רמת השפלה הגעתי? שאתה תפיל אותי עם ביצים? מה, תשתנה אותה? טוב, אני לא תצליח. טוב. נראית יותר ממתיק למזרח. תקשיב ככה, קצת נוח. אני אסביר לכם הכל, למה קשתי עכשיו קצת מהעכבר הזה. וואי, מה זה? אחר הזה. אני אחזיר אותו, מה? הנה, הוא רמה ירוקה בלתי אפשר. נשלוט על העכבר, וכך. אני רוצה... אתם לא יודעים, אבל יש לי שאלות של המסך של הצופים ששלחו לי בג'ימייל. הם שואלים לי, עם מי אתה הכי רוצה לצלם? יש לי תשובה אחת, יש לי שתי אנשים שאני מאוד רוצה גם לצלם איתם. אני רוצה לצלם עם נונסטופ גיימינג, כן. ואני רוצה לצלם עם, כמובן, וייפליקס, הפרו שבפרוים. ואם היה לי עוד מישהו, זה כמובן היה קרוטקס. לא, אני חושב שקרוטקס בא לי יותר לפגוש בי. לא, באמת אותו רמה. בא לי לפגוש את קרוטקס בדיוק כמו שאתה רוצה לפגוש את וייפליקס. אבל נונסטופ גיימינג, אני התחלתי לראות סרטונים שלו אולי בערך לפני שנתיים. אז אני בוחר בנונסטופ גיימינג. אם היה בחירות יוטיוברים, נונסטופ גיימינג היה נבחר מקום ראשון, אני אולי איזה מקום מיליון. יש מצב שאני פשוט יוטיובר מתחיל, לא, אני לא מתחיל, בערוץ הקודם היה לי יותר מ1,000 סאבים, אז באמת היה לי יותר מ1,000 סאבים, כן, מה ששמעתי. מי שמכיר, אני סגרתי אותו מבחינה טכנית, אני לא שיחקתי מיינקראפט בערוץ הזה, שיחקתי GTA V אונליין. אתם יכולים לראות לנו, אבל לא אותו נסגר. עד שאני כבר אראה את הסרטון, אז זה כבר ייסגר. ואני בינתיים קיבלתי מתנות ממש יפות, קיבלתי הקרנה, מסך הקרנה. אוקיי, זה משחק אחרון, אפילו נעצור באמצע המשחק. טוב, אז אנחנו נסיים בקטע הזה, כי כבר המצלמה נמצאת הרבה זמן, כאילו 8 דקות זה המקסימום אצלי, אז להתראות ונתראה בפרק הבא.